שלום לכולם, וברוכים הבאים למושב חינוך למעורבות אזרחית ומחקר. עומר. היי לכולם, קוראים לי עומר שחר, אני יושב ראש מועצת התלמידים והנוער הארצית, תלמיד כיתה י"ב מהפולה. אני אגיד עוד איזה משהו בקטנה על עצמי, שאני אמנם תלמיד כיתה י"ב, אני עוד ככה חודש וחצי מסיים תפקידי במערכת החינוך, וגם תפקידי כיושב ראש מועצת התלמידים והנוער הארצית, אבל בוא נגיד ככה, בשנה האחרונה אישית הבנתי את החשיבות של החינוך הבלתי פורמלי, שהוא לפעמים הרבה יותר, ומבחינתי לגמרי הרבה יותר חשוב מהחינוך הפורמלי, וככה אני חושב שהכנס הזה מאוד חשוב, והדברים שמדברים פה הם חשובים, בעיקר השותפות שלנו כנוער עם המבוגרים, גם בחינוך הבלתי פורמלי. אז קודם כל שכחת להגיד שאתה יור המושב הזה, יחד איתי, אתה לא סתם בראש כרגע. אז עומר יור המושב, אני יור המושב לצידו. שמי עינב עמרם אשרוב, אני ממארגני הכנס, אני מרצה וסגל של הקריירה האקדמית אונו, אני דוקטורנטית באוניברסיטת בר אילן, את המחקר שלי אני גם מציג במושב זה. עומר. אוקיי. אז איתנו נמצאת פרופסור זווית גרוס, שהיא ראש התמחות לתואר שני בניהול ופיתוח מערכות חינוך בלתי פורמליות באוניברסיטת בר אילן. והיא גם המנחה המאממת שלי, והיא עומדת לצידי במחקר של הדוקטורט, חשוב להגיד את זה. ונמצאת איתנו דוקטור עמלי שחף, מנהלת פיתוח ואסטרטגיה וחוקרת בחירה במכון אריאת הסולד, ודוקטור אלי יפה, סמנכ"ל קהילה במד"א. בנוסף אליהם נמצאות איתנו גם הגברת רינה לוי מאוניברסיטת חיפה והגברת שנב פרץ מאוניברסיטת אריאל. ומר יונתן שחף מאוניברסיטת חיפה. המושב הזה עוסק בנושא מעורבות אזרחית של בני נוער, נושא שהוא מאוד קרוב לליבנו. ברוח נושא הכנס העוסק בשותפות. השותפים החשובים ביותר במושב, העוסק במעורבות נוער, הם בני נוער. וזה obvious שאלה השותפים הכי חשובים שלנו. ולכן אני שמחה להעביר את רשות הדיבור לעומר, שיציג קצת מפועלן של מועצת התלמידים והנוער שהוא עומד בראשן. אוקיי, אז אני אעשה את זה כמה שיותר קצר ותמציתי בשביל להסביר את החשיבות הרבה שאני חושב ש יש למועצות תלמידים ונוער בהשפעה מהרמה בבית הספר עד לרמה הארצית. יכול להגיד שאנחנו ברמה הארצית פועלים עם כל השותפים, כנסת, משרדי ממשלה, תקשורת, עמותות, ארגונים, תנועות, ארגוני נוער. כמובן, עם כל הנושא של חינוך בלתי פורמלי, הם השותפים הטבעיים שלנו. אם אתם רואים פה במצגת את כל השותפים שיש כאן למטה, גם מוצאת ארגוני הילדים והנוער, השלטון המקומי, מחלקות הנוער, חברה למתנסים, כל הדברים האלה הם השותפים הטבעיים שלנו, ואני חושב שאתם יודעים, אני אפרט טיפה על דברים שעשינו השנה, אלה הרבה דברים שהם בעיקר חינוך פורמלי, להגיד. אבל הדבר שמאמין מי שהיה פה בפתיחה, כשסגן השרה היה ודיבר על הרפורמה שהוא מקדם, אז זה משהו שאנחנו מקדמים איתו יד ביד כבר תקופה, ומקווים שזה באמת יצליח, כדי לתת מקום לחינוך הבלתי פורמלי בתוך מערכת החינוך. בנוסף לזה אנחנו כמובן מתעסקים בכל הנושא של תקציבים, גם למחלקות נוער, גם לתנועות וארגוני נוער, כשהיה חייב התקציב האחרון שניתנו הרבה מאוד תקציבים לתנועות וארגוני הנוער, אנחנו היינו חלק מזה. הרפורמה החדשה שהייתה בבגרויות לא מזמן, משהו שאנחנו קידמנו, היינו שותפים מאוד מאוד משמעותיים. אני חושב שהדוגמה הכי טובה לאיפה אנחנו כנוער נמצאים בשותפויות, גם בחינוך הבלתי פורמל וגם בכללי, איפה שמדברים על נוער, למה צריך שנהיה שם ואיך זה מתבטא בשטח, ושמח שהיום השותפים באמת מבינים את זה. ביום ראשון האחרון הייתה ועידה ארצית למועצות תלמידים ונוער, 700 חברי מועצות תלמידים ונוער מכל הארץ הגיעו לבנייני האומה בירושלים, לוועידה שאני חושב שהייתה הכי גדולה מבין כל הוועידות שהיו ב-30 שנה האחרונות. הגיע נשיא המדינה, שרת החינוך, יו"ר מרכז השלטון המקומי,
כל צמרת משרד החינוך, ראש עיריית ירושלים ועוד המון שותפים, ששם בעצם אנחנו קבענו את המדיניות לשנת הפעילות הקרובה, שחלק מהם זה חיזוק החינוך הבלתי פורמלי ושותפות שלנו בקבלת החלטות גם ברמה הזאת. אני לא אדבר יותר מדי, אני רק אגיד שאני מניח שכל מי שנמצא פה מבין למה נוער צריך להישמע, צריכים שיקשיבו לו. ובגלל זה אני גם מבקש מכם, כל אדם שתפגשו בדרך ותדברו איתו על חינוך בלתי פורמלי, תסבירו לו שאי אפשר להתעסק בנוער, בתלמידים, בלעדיהם. צריך לשאול ולדבר איתם, לתת להם גם להוביל. בסוף אנחנו נהיה המנהיגים בעתיד ואנחנו גם המנהיגים בהווה. אז תיתנו לנו את המקום הזה ואנחנו לא נאחזים. תודה. תודה רבה רבה רבה. אני באמת חושבת שזה באמת המסר הכי חשוב ועשינו אותו בהתחלה. אז תודה. אוקיי. במושב הזה שולבו מספר מחקרים שיוצגו זה אחרי זה, ובסיום שלהם יהיה מקום לשיח ולשאלות ותשובות בין המציגים והקהל. שמח לפתוח את המושב והצגת המחקר של עינב עמרם. סליחה, עינב. וגם אשרוב, אבל זה בסדר, זניח. אין בעיה. בהנחייתה של פרופסור דוד גרוס מאוניברסיטת בר אילן, עינב והצלחה. סבבה. אז אני לקחתי את הרעיונות שעלו כאן לשים מצגת קטנה, ואפילו אני עשיתי. אז אני עושה שר סקרין. חוסן קהילתי, מסוגלות קולקטיבית וקוהרנטיות קבוצתית. תרומתם למעורבות אזרחית ולפיתוח זהות אזרחית קהילתית במסגרת מועצות התלמידים והנוער. כיצד לעודד בני נוער להיות מעורבים במה שקורה סביבם, כיום ובבגרותם, היא שאלה שעוסקים בה במערכת החינוך הפורמלית והבלתי פורמלית, במחקר ובשטח. תהליך התפתחות הזהות של בני נוער לבוגרים מעורבים הלוקחים חלק בחיים בשלטון דמוקרטי, נמצא במחקר כתלוי במידה רבה בפעילות ובחשיפה של הנוער למעורבות אזרחית בתקופת ההתבגרות. מרסיה מצא במחקריו כי יש הבדל בהתפתחות הזהות של בני נוער שלקחו חלק במסגרת קבוצתית הפועלת למען חברה וקהילה, לבין אלה שלא לקחו חלק. במחקר אני מבקשת לבחון את מאפייני החוסן הקהילתי תוך תחושת מסוגלות קולקטיבית ותחושת קורטת קהילתית, למעורבות אזרחית ולפיתוח זהות אזרחית קהילתית. אז מהי בעצם מעורבות אזרחית? ואני הייתי מאוד רוצה לשים לכם את השקופית המתגלגלת שלי, אבל אני מפחדת שהיא תתקע לנו את המסך, אבל אני אנסה בכל זאת, ואז אני אחיר בעצם ממנה. זה, אז יש לנו כאן ברווזים רצים, כי אני חושבת שזה מאוד מתאים למעורבות אזרחית. ואני רוצה לדבר על מעורבות אזרחית ועל פיתוח זהות אזרחית קהילתית. ואני לא מאפשרת עדיין את המצגת בסרטון, כדי שזה לא יתקע אותנו פתאום. אז, מעורבות אזרחית מוגדרת ככלל העמדות והיכולות הקשורות לרצון האדם בשיפור הקהילה המקומית והחברה הרחבה, ידע הנוגע לתפקודי הממשלה, גישה להתנהגות פוליטית והתנהגות פוליטית מעשית, כמו הצבעה, מחויבות לחברה, ופעולות הנוגעות לחברה האזרחית בחיי היומיום, של שיתוף פעולה קהילתי. ווילסון ומויסק טענו כי יש חשיבות רבה לחינוך מגיל צעיר כיצד להיות אזרחים מעורבים בקהילה, תורמים לטובת הכלל, מצייתים לחוקים, אבל גם אזרחים שאכפת להם מי צדק חברתי, שפועלים כדי לתקן את העולם. כלומר, לפתח את אזרחי העתיד לזהות אזרחית קהילתית. אנחנו מתבססים על תיאוריות הזהות החברתית, שמהווה חלק מהזהות העצמית. אותו חלק בתפיסתו העצמית של היחיד הנובע מידיעתו כי הוא חלק מקבוצה חברתית וכולל את הערכים והרגשות הנקשרים לחברות הזו. זהות חברתית מתייחסת לאופן שבו אנשים רואים את עצמם ביחס לקבוצות חברתיות שאליהן הם משתייכים, ותחושת השייכות מתעצמת כשהם לוקחים חלק בפעילות שמשלבת מעורבות אזרחית וקהילתית. וכאן אני מבקשת להציג בפניכם את המשתנים שאת התרומה שלהם אני בוחנת למעורבות אזרחית ולפיתוח זהות אזרחית קהילתית. אף אחד למעשה לא ייקח חלק פעיל בקבוצה שלא מסוגלת לקדם מטרות משותפות. האמונה של המשתתפים שהם מסוגלים לקדם ולבצע כל דבר, אם הם רק יעשו אותו יחד, היא התשתית לפעילות המשותפת. וזה המשתנה הראשון שנבחן במחקר, תחושת מסוגלות קולקטיבית.
אבל הזהות הזו לא נוצרת רק מהשתתפות היחיד בקבוצה, אלא גם אם הקבוצה היא בעלת מסוגלות. תחושת השייכות לקהילה, שיש לה משאבים והצלחות מוגדרות, שמוגדרת כתחושת קוהרנטיות קהילתית, מסייעת לפיתוח הזהות. כלומר, זו עמידה שהמשתתפים רואים או חווים את הקהילה שלהם כקולקטיב, קולקטיב מובנה, בעל יכולות ניהול ומשמעות לעולם שסביבו. זה מושג שהרחיב את מושג, את הגדרת תחושת הקוהרנטיות של אנטונובסקי, שהיא חלק מהמודל הסלוטוגני שנוגע בשלושת תפיסות החיים של האדם, נעילות, מובנות ומשמעות, אני לא אפרט על זה כאן. כשאנחנו מודדים קהילה במושגים של תחושת קוהרנטיות ותחושת מסוגלות, ניתן לנבא לא רק את יכולת ההתמודדות של הקהילה עם אירועי לחץ ומשבר, וכאן אני מגיעה למשתנה המחקר השלישי שלי, אנחנו יכולים לדבר גם על החוסן הקהילתי של המשתתפים. אז מה זה חוסן קהילתי? הוא מתואר הרבה לאחרונה במחקרים שעוסקים במשברים חברתיים, ביטחוניים, כלכליים, בתור גורם בעל חשיבות להתמודדות האוכלוסייה עם המשבר והצמיחה ממנו. המונח חוסן, רזיליאנס, הוא לקוח מזדה פיזיקה שמתאר חומר שיש לו את היכולת לחזור לצורתו המקורית לאחר טראומה. והתרחבות המונח מחוסן לחוסן קהילתי, בא לתאר קהילות אשר מתמודדות בהצלחה עם קשיים מורכבים. חוסן קהילתי זה לא חוסן אישי, הוא לא בא לתאר אוסף של יחידים חסינים, כל אחד בפני עצמם, שפשוט מתקפצים להם ביחד. זו קהילה שהחברים שלה נוקטים בפעולה משותפת, שמסייעת להתמודדות קולקטיבית במשברים קיימים או עתידיים. מה זה בעצם, כשאני מדברת על קהילה, קבוצה הופכת לקהילה, כאשר עצם הקיום שלה מאפשר התמודדות עצמאית משותפת. והמילה עצמאית היא מילת המפתח. היא זו שהובילה אותי לבחון את כל זה במסגרת של מועצות התלמידים והנוער. וכאן אני רוצה להראות לכם את הגלגל המועצות האלמותי של מועצות התלמידים והנוער. אז קודם כל, מחקרים מצאו שיש הבדל בין קבוצה שהמשתתפים פועלים באופן עצמאי, לבין קבוצה שהמשתתפים לא פועלים באופן עצמאי. ואנחנו מדברים על רמות השותפות של בני נוער במסגרות רבות, וזה בעצם שאלת מפתח. רמות המעורבות של נוער מתבטאת ברמת השיתוף שלהם בקבלת החלטות. לכן ניתן לראות תוכניות רבות כיום שמשלבות צעירים בהנהגה מקורית, או מדמות תהליכי שילוב בהנהגה, כדי להעניק לצעירים את הידע כיצד לפעול במערכת עתידית. תוכנית הדגל לפיתוח מנהיגות וחינוך לדמוקרטיה של משרד החינוך ומנהל חברה ונוער, עם מועצות התלמידים והנוער, שמבקשת להביא להשתתפות מעורבות עצמאית של בני נוער. והנציג שלה נמצא כאן איתנו היום, והוא יו"ר שותף. מועצת התלמידים והנוער היא קהילת בני נוער, שפועלת במספר רמות ייצוג שונות, באופן יזום ועצמאי לטובת בני נוער. הם יכולים לבחור ולהיבחר להצג את הקהילה ברמה בית ספרית, רשותית, מחוזית וארצית. הם מבצעים תפקידים שונים בהנהגת המועצה לכל הרמות שהזכרתי. במסגרת מועצת התלמידים והנוער מתקיימת פעילות ערכית. יש מפגש עם אוכלוסיות שונות וחשיפה לדעות שהן לא נגישות לבני נוער בדרך כלל. תהליכי קבלת החלטות, מעורבות קהילתית והתנסות שמעלות את ההשערה בדבר קיומם של משתנה המחקר שהגדרתי קודם. כל התחושת מסוגלות קולקטיביות, קוהרנטיות וזה וזה. הן מאפשרות את בחינת תרומתם למעורבות אזרחית ולפיתוח זהות אזרחית קהילתית. המחקר מתבצע בשיטת מחקר משולבת, כשבשלב הראשון הועברו שאלונים לבני נוער בגילי 14-18, נציגי מועצות התלמידים והנוער בכל רמות המועצה, בבית הספר, רשות וכו'. וגם בקרב בני נוער שאינם משתייכים למועצה כקבוצת ביקורת. הם יכולים להיות בחינוך הבלתי פורמלי בתנועות נוער, הם יכולים להיות בבית ספר, הם יכולים להיות לא משתייכים לאף קבוצה. השאלונים בחנו מעורבות אזרחית, חוסן קהילתי, מסוגלות קולקטיבית, קוהרנטיות קבוצתית. בשלב השני נערכו רעיונות עומק עם בני נוער, בוגרי מועצה, מנחי מועצה, ומדריכים הבוחנים את תפיסותיהם של הנחקרים בנושא מעורבות אזרחית וזהות אזרחית קהילתית. ככל שהתקדמתי עם איסוף הנתונים, ניכר שנציגי מועצה מהחברה הערבית נמנעים ממענה על שאלון בעברית. ולכן תורגם השאלון לערבית, תוקף ועבר לנציגי מועצות מהחברה הערבית, ובמקביל הועברו שאלונים בערבית לקבוצת ביקורת מהחברה הערבית, כלומר, בני נוער שאינם משתייכים למועצות מהחברה הערבית.
בהתאם לכך המחקר התרחב מהצד מחקר מקורית שהייתה 300 שאלונים ל-900 שאלונים, שהם מאפשרים עכשיו גם מחקר משווה בין אוכלוסייה יהודית וערבית, נציגי מועצות ונוער שלא משתייך למועצות. כמות הרעיונות גדלה גם, עומדת כרגע על 40 רעיונות. אני נמצאת כרגע בתחילתו של ניתוח הממצאים. אז אני לא אוכל להציג לכם ממצאים סופיים ומסקנות, אבל אני יכולה לדווח על ממצאים ראשוניים, נמצא כי קיים קשר חיובי בין חוסן קהילתי, תחושת מסוגלות קולקטיבית, ותחושת קורנטיות קבוצתית למעורבות אזרחית. ובנוסף, בקטלוג ראשוני של הרעיונות, נמצאו תפיסות שמצביעות על תרומת מסגרת מועצות התלמידים והנוער לפיתוח זהות אזרחית קהילתית, גם בקרב נציגים שהם היום נציגים, בני נוער, וגם בקרב בוגרי מועצות. החידוש המחקרי הוא בכך, קודם כל הטענה שנבחנת במחקר שמועצות תלמידים ונוער היא קהילה. היא קהילה עצמאית שעצם הקיום שלה מסייע להתמודדות המשתתפים. גם הצבת חוסן קהילתי כמשתנה מרכזי במעורבות אזרחית, ואני מצפה שזה ייבחן לא רק על בני נוער, אלא גם על עולם המבוגרים, בעתיד מחקרים באים. וכן, שאלת תרומת מועצות התלמידים לפיצוח זהות אזרחית קהילתית בבגרותם, שבניגוד למחקרים קודמים שעוסקים בתוצאות של כאן ועכשיו, של מה מועצות התלמידים עושים בשבילנו היום בבית הספר, אני מבקשת לבחון את התהליך שבו צומחים בוגרים מעורבים ומשפיעים, כחלק מפיתוח זהות אזרחית קהילתית. תודה רבה לכם. אני סגרתי את המצגת שלי. אין מצגת. עומר, אתה התייאשת? אתה נרדמת לי? אני בחיים לא נרדם, הכל בסדר. תודה רבה, עינב. בטוח שאנחנו הרי שיתפנו פעולה לאורך כל המחקר, ואני חושב ש... כמה שהצגתי לך קשות בשנה האחרונה? לא נורא, זה היה נחמד מאוד. אני בטוח שהתוצאות שלו יהיו מעניינות, ואנחנו גם נוכל להשתמש בהן בתוך המועצה ל... להמשך, לשיתופי פעולה כאלה ואחרים, וגם בכללי להציג אותו זה בעיניי משהו שחשוב מאוד שיהיה ורלוונטי. טוב, אנחנו עוברים. נעבור הלאה. אז אני רוצה עכשיו, הנה, לקחתי ממך את השרביט, אני רוצה עכשיו לעבור למציגים הבאים, ולהזמין את דוקטור אמלי שחף, מנהלת פיתוח אסטרטגיה וחוקרת בחירה במכון הנרייטה סאלד, ודוקטור אלי יפה, סמנכ"ל קהילה במד"א, אשר יציגו לנו התנדבות נוער מד"א נאמני קורונה. אני מעלה את המצגת שלך, אלי, ברגעים אלה ממש באופן אינטראקטיבי, סימולטני, מולטי, משהו. כן. מעולה. אני מבטיחה לך שאתה אמרת 2-3 דקות, אלי. כן, בהחלט. טוב, אז מה זה נאמני קורונה? אני רק רוצה להזכיר לכם, בחוץ משתוללת מגפה, לימודים נמצאים בזום, קשישים בבתים, משפחות שלמות, בבידוד, שבוע אחרי שבוע אחרי שבוע, כל פעם ילד אחר, והנה אנחנו פה, ארגון צלב אדום של מדינת ישראל, אמור להתעסק עם מגפה, חוץ מהדיגומים וכל הדברים הנוספים שעשינו, אנחנו מקימים את יחידת נאמני הקורונה. מה המטרה? לוודא שהנגיף נמצא בחדר. אם מישהו יש לו איזשהו סימפטום שישאר בחדר, עד שבודקים אותו, עד שדוגמים אותו, ועד שהוא מרגיש טוב, וכמובן שומרים על סבא ועל סבתא ועל אמא ועל אבא ועל הקשיש שמתגורר לו לבד בבניין ואף אחד לא דואג לו. המתנדבים עברו הכשרה של שעתיים באמצעות הזום, עם עוד איזושהי מצגת, והם בנו לעצמם תוכנית עבודה. כל מתנדב, נאמן קורונה, או הפרויקטור המשפחתי, כפי שקראנו לו, הכין לעצמו תוכנית עבודה שבועית, כל הפעילות בוצעה במדיה החברתית, ואז פעמיים בשבוע, ראשון וחמישי, הוא מתקשר לשכן הבודד, כל ערב מתקשר לסבתא, הוא מוודא שאף אחד לא נכנס אליה, אם יש לו סימפטומים, הוא מקפיד כמובן על החברים בכיתה, שכולם נמצאים ונפגשים רק במקומות פתוחים, עם מסכות, לא מתכנסים עם יותר מ-15 איש ומעלה, כל שיה שיש. חזרתי מאיטליה, אבל עשיתי קונקשן, הוא יודע לענות, כי יש לו מפגש שבועי עם סטודנט לרפואה, הוא יודע מה הוא צריך לעשות, הוא יודע איך לעצור את המגפה, איך לשטח את העקומה, והיו לנו אלפי אלפי מתנדבים כאלה שלא רצו לעזוב. תודה. אני אפילו לא עברתי שקופית אחת, אלי, לא אמרת לי, אז הנה, אז אני אעביר את זה כדי שתראו.
שזה הפרויקט שדיברנו עליו, אבל היית אמור להגיד לי להעביר שקופיות. וזה ההפעלה. זה היומן האישי שכל נאמן קורונה לקח בו חלק. אני חושב למפריע אוקיי, תודה רבה לי, תקשיב, עמדת במילה שלך, תקשיב, אתה ניסיתי, כן, עמדתי לך לפחד מהמלי. אוקיי, אמלי, אני סגרתי את המצגת, את קו-הוסט ואת מוזמנת. רגע, אני לא שומעת אותך. אתה על מיוט, נראה לי. כן. אמלי, את על מיוט. אוקיי, אתם שומעים אותי עכשיו? יופי, אז אני עכשיו אעלה את המצגת. אתם איתי? כן. יופי, צהריים טובים, נעים מאוד. אלי, תודה רבה. זאת הזדמנות קודם כל להגיד תודה רבה לאלי על שותפות מדהימה. אני רואה שנכנסת לכאן, אבל אנחנו בעצם במושבים. רגע, מירי. מוסיפה לך כאן בצ'אט. רגע, מירי. סליחה, מלי, כן. הכל בסדר, אז אני אתחיל עוד פעם. צהריים טובים. אנחנו כרגע לא במושב של המליאה, אלא אנחנו בחדרים. מה קורה פה? מה קורה פה? אתה שומע אותי? יש כאן מישהו שעולה לנו על הכל. כן, אני שומע, בסדר, אני אנסה, אני ברכב, אני אנסה איכשהו. רגע, לכתוב למירי. הנה, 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 הצלחתי לסלק את זה. זה עלה אני לא יודעת איך זה קרה, זה עלה מהחדר הנוסף. כן, זהו, מההתחלה עוד הפעם. לא נחשב בזמן. נחשב, אבל נתעלם. צהריים טובים לכולם. אני עמלי שחף ממכון סולט, ונמצא איתי פה גם הצוות שלנו מהמכון, שבאו לבקר בכנס ולהיות איתנו פה במושב הזה. אז תודה לכולם. תודה רבה לאלי על שותפות שכבר נמשכת הרבה זמן, אני חושבת שמעגל הראשון של הקורונה. שמעתם את הקצב שאלי מדבר ואת הפשן שלו לדברים, ואת הטלפון הזה אנחנו קיבלנו בעיצומו של הגל הראשון, ואלי סיפר את הרעיון ואמר לנו, חבר'ה, אני רוצה לחקור מה קורה פה, אנחנו תמיד חקרנו במדה אירועי טרור, את נוער מדה באירועי טרור, חקרנו מקרים של מלחמות, מגפה כזו עוד לא הייתה, אתם מצטרפים, אתם רוצים לחקור, וככה נרתמנו צוות שלם, חלק גדול מהמחקר הזה נעשה בסגרים. תודה לאלי על השותפות, ושותפות שהיא מאוד מיוחדת במובן הזה, שזה באמת מחקר מעצב שקרה תוך כדי, ואלי היה כל הזמן עם העשייה של מדה, ולנו היה את המרחב המחקרי לבוא ולבדוק ולמדוד ולהעריך, ולהיות כל הזמן עם יד על הדופק ולתת פידבקים. אציג ככה ממש בקצרה את הממצאים של המחקר. המחקר כולו נמצא באתר של המכון שלנו, וכמובן גם אצל אלי ובמדה, וכל מי שרוצה מוזמן להסתכל בו. אז מה כלל מערך המחקר בשנייה? עשינו סקירת ספרות מקצועית שעוסקת בכלל בעולם ההתנדבות, התנדבות בחירום, התנדבות בני נוער בחירום, בדקנו מה קרה בעולם בתקופה, בזמן הקורונה, היינו מצד אחד מתוך רצון לדעת בעולם האקדמי מלא, אבל עם יד מאוד חזקה על המחקר היישומי ועם ידע יישומי ופרקטיקות שקורות היום בעולם. המחקר שלנו התחלק בעצם לנאמני קורונה בני נוער בגילי 15-18, העברנו שאלון מקוון ל-436 בני נוער, והיו גם שתי קבוצות מיקוד, וחלק אחר... מרי, אנחנו רואים את השקף הראשון רק. באמת? רגע. ככה בסדר? יופי, תודה יהודית. יהודית ירכז את המחקר, ויש לה חלק מאוד גדול למחקר הזה, וזו הזדמנות גם לומר לה תודה.
אז החלק הראשון באמת היה עסק בשאלונים לבני נוער, היו לנו 436 בני נוער ושתי קבוצות מיקוד, וגם העברנו שאלונים בקרב המדריכים בקבוצות מיקוד. חלק אחר של המחקר היה בתחום של מתנדבים מבוגרים ולא נזכיר אותו כאן. והכל נערך במהלך הסגר השלישי, והפצת השאלונים פברואר 21, ממש עם תחילת החיסונים. מה רצינו לבדוק? רצינו לבדוק כמה שאלות. ראשית, רצינו לבדוק בכלל מהן תחושות ועמדות של בני נוער כלפי ההתנדבות שלהם כנאמני קורונה, ובכלל כלפי התנדבות בכלל. שמעתם על המודל שאלי הציג, מודל העבודה, שבעצם מודל הפעולה שלהם, של מאיפה הגיעו בני הנוער, מה הייתה ההכשרה שהם קיבלו, ורצינו לדעת באיזה מידה המודל הזה רלוונטי, עד כמה עובד בשטח, איך הוא מיושם, מה עובד טוב, מה עובד פחות טוב, מה להמשיך לעשות, מה לשפר, מה לשנות. וסוגיה שלישית שככה מאוד עניינה אותנו ורצינו לתת עליה את הדעת, זה בעצם מה הייתה התרומה וההשפעה של הפרויקט הזה, של התוכנית של נאמני קורונה, מהם האתגרים להמשך. אז היו לנו 31% היו בנים, כמעט 70% בנות, המתנדבים היו מארגון נוער מדע, 61% ממעורבות חברתית, מפרויקט מעורבות חברתית, ומיעוט באופן עצמאי, וחלקם, חצי מהם היה להם, היו בעלי רקע מקודם מתנדבות, והמחצית השנייה זו הייתה ההתנדבות הראשונה שלהם. סוגיה הראשונה שמאוד עניינה אותנו הייתה, למה בכלל החלטתם להתנדב כנאמן קורונה? שאלנו אותה מה המניעים להתנדבות, מה המוטיבציות, וכמו שאתם רואים פה, אז 50% מהם בעצם אמרו שהם שמעו על הקורס של מדע, הם רצו לרכוש ידע בנושא, היה חשוב להם להבין מה קורה בתחום, והם רצו לתרום לחברה, הם האמינו שבעת הזו יש תפקיד לנוער בעשייה חברתית, יש מקום לתרום, חלקם, 42% הציעו להם מטעם בית הספר לקחת חלק בפרויקט הזה, או מנוער מדע, ואנחנו רואים ששליש מהם באמת הרגישו חובה להגן על הקרובים שלהם, או שהם קצת חששו, אבל אלה היו המוטיבציות העיקריות בעצם להתנדבות. רצינו לדעת באיזה מידה, מה הם חשים לך לגבי ההתנדבות כנאמן קורונה, עד כמה ההתנדבות חשובה להם ומשמעותית, מה הם קיבלו במסגרת ההתנדבות, ואנחנו רואים שהסקאלה פה היא מ-1 עד 5, 1 זה נמוך, הכי נמוך, ו-5 זה במידה רבה מאוד, זה הסולם, ובעצם אנחנו רואים שבמידה רבה, הפעילות כנאמן קורונה הייתה משמעותית למתנדבים, וגם כמעט במידה רבה הם הרגישו שקיבלו ידע מספיק כדי לפעול באופן מיטבי כנאמן קורונה. במידה בינונית הם אמרו שהם מקבלים מידע עדכני ושוטף לגבי נגיף הקורונה ואת ההנחיות, וגם במידה בינונית הצליחו להניע את הקרובים אליו, ואנחנו רואים בעצם שהם מאוד רוצים לתרום, הם מקבלים כלים, עדיין מבחינת הפעילות שלהם, הם מרגישים שהיא משמעותית עבורם במידה בינונית עד רבה. אנחנו עוד נשאלו המתנדבים עם מי הם יצרו קשר, ואנחנו רואים שאת עיקר הקשר הם יצרו עם המעגלים הקרובים להם, עם בני משפחה 95% ועם חברים 88%, זה היו עיקר מעגלי ההשפעה שלהם, ואנחנו רואים שרובם 94% בעצם אמרו שהם היו ממליצים לחברים שלהם להיות נאמני קורונה. עוד שאלנו אותם, וזה פחות מופיע פה, אבל זה נתון מעניין, איך התבצעה התדירות של הפעולה שלהם, הרוב אמרו שהתדירות התנדבות עמדה על פעם או פעמיים בשבוע, ועיקר הפעילות שלהם הייתה עידוד אנשים להתחסן, זה עוד היה ממש בתחילת, רק התחילו לדבר על החיסונים, הפצת מידע והסברה על הקרובים להם, פחות עסקו ב... הדרכה של מילוי יומן, או עידוד אנשים להשתמש ביומן, מה שגם בפעולות הטקטיות של הדברים. רצינו לשאול אותם באיזה מידה הפעילות שלהם כמנהלת קורונה תרמה להם, ואנחנו רואים פה שבמידה רבה הפעילות תרמה להם ידע כיצד לשמור על עצמם ועל האחרים שלהם,
תחושת האחריות שלהם, הם חשבו, הייתה במידה רבה, ארבע בסולם כמעט, פחות נרתעו מלהיות נוכח במצבים קשים, וכמעט במידה רבה, בינות רבה, הם הרגישו שיש להם את היכולת לסייע לקהילה שלהם, ובאמת גם בקבוצות המיקוד שעשינו, התחושה הזאת של אחריות לסביבה והרצון שלהם לעזור למעגלים הקרובים בלטה, וגם בלט הרצון שלהם לקבל את הידע ולהעביר אותו. מה היו האתגרים בהם? יש לך עוד שתי דקות, אז לקראת ספיק, מצוין. אז האתגרים היו כאלה. קודם כל, 61% מהם אמרו שהם חשו סוג של אדישות או חוסר שיתוף פעולה מצד אנשים שלהם פנו, והם התמודדו עם הסוגיה הזאת, או היה להם איזשהו קושי לאתר מקומות ואנשים רלוונטיים, זאת אומרת, איך בעצם הם רוצות איך להמשיך ולהפיץ את האדוות של הידע שלהם ושל ההסברה. הם דיברו על, רבע מהם הזכירו את הנושא של קושי בקבלת עדכונים שוטפים והנחיות, או בצורך בהסברה נוספת, או בעומס פעילות. פה כן מעניין להביא ציטוט, פשוט אמרו לי, טוב, סבבה, אנחנו מבינים את מה שאתה אומר, ב-90% אני לא מאמין לזה שבאים מהמקום האמוציונלי של לימוד במערכת, זאת אומרת, היה להם לפעמים קשה לתווך את הידע שהם קיבלו. עוד כמה דברים, עשינו בפעילות סטטיסטית, בדקנו בעצם מה הקשרים בין הדברים, נמצא שבין בני נוער נאמני קורונה, שדיווחו על קשר חיובי יותר עם מדריך ההתנדבות, ופה נכנס אלמנט של בעצם חשיבות הקשר עם המדריכים, עם ההדרכה, נטו לדווח יותר על תחושות חיוביות יותר כלפי התנדבות. בני נוער שדיווחו, נאמני קורונה שדיווחו על תחושות חיוביות יותר כלפי התנדבות, גם דיווחו על תחושת חוסן אישי רבה יותר, וזה קשר מאוד מעניין ומאוד משמעותי להבנה בעצם של ההשפעה שיש להתנדבות בתקופת, כנאמני קורונה, על תחושות של חוסן אישי, וגם תדירות פעילות רבה יותר נמצאה קשורה לתחושת חוסן אישי רבה יותר. יש לנו גם המלצות, אנחנו במחקר יישומי, ואנחנו תמיד אומרים, אוקיי, מה השורה התחתונה, מה עושים עם זה הלאה, אז המלצות שלנו נגעו בנושא של עידוד ואסטרטגיות מוטיבציות להתנדבות ולחיזוק התנדבות, איך מיקוד של הפעילויות ושל חוויות הצלחה של המתנדבים, מודל של פעילות שמחזק את הקשר עם המדריך ואת ההדרכות וההכשרה, וכמובן איך להעצים את ולהגדיל את הקשר בין ההתנדבות כנאמן קורונה לבין תחושות של חוסן אישי. אסיים בציטוט, זה נתן לי תחושה של אחריות גם לגבי האחר. התחושות השתנו לגמרי. היום אני צריכה להיות דוגמה אישית, ברגע שאני לא שמה את המסכה או אני לא שומרת, אז אחרים מסתכלים עליי אחרת, והתחושה הזו מעצימה. זה ציטוט מתוך דברים שאמרה משתתפת בקבוצת המיקוד שלנו. ושוב, תודה רבה. מוזמנים לקרוא את המחקר במלואו באתר שלנו, ונשמח לנו על כל שאלה. תודה רבה. עומר, אתה רוצה להציג את המציגים הבאים שלנו? את המציג הבא שלנו? בטח, בטח. רק רגע, אני אפתח את זה שוב. שנייה. טוב, אני מזמין את רינת לוי מאוניברסיטת חיפה להציג את המחקר שלה. בהצלחה, רינת, עינב, את מעלה לה רק את השיתוף מסך? לא, רינת, את שם? כן, לא, רק תעשי אותי קורסט. את קורסט. כשאני ארצה, אוקיי. המחקר, הדעת הנוצרת בתוכנית הדרכה בין סוציאליזציה לבין מרד ושינוי חברתי. כן, עכשיו המצגת עולה. אוקיי, אז כמו שנאמר, אני רינת ואני חוקרת את הפדגוגיה הבלתי פורמלית של החינוך הבלתי פורמלי בישראל. כמו שידוע, החינוך הבלתי פורמלי יש לו מנעד מאוד מאוד רחב של מסגרות, ניסיונות, ארגונים, תנועות, וקשה מאוד לאפיין אותו באיזשהו קו אחד. הרבה מהמחקרים עוסקים או בתוכניות ספציפיות או בהיבטים יותר מבניים או ארגוניים של החינוך הבלתי פורמלי, ואני רציתי לנסות
לתת איזשהם, לעסוק בפיתוח הפדגוגיה הבלתי פורמלית, ולחקור אותה קצת יותר. יצא שגם בסופו של דבר, גם אני חוקרת מקרים ספציפיים, כי כנראה זה באמת מאוד מאוד קשה. ניסיתי להסיק משהו, אני עוד לא יודעת, כי אני עוד לא בסוף המחקר. אז הממצאים עוד אני עובדת עליהם. אבל אני כן... מצגת. לא, אין, אני הלכתי לפי מה שאת אמרת, יש לי שקופית אחת, אני אראה אותה כשזה. אין בעיה, רק רציתי לוודא שלא שוכחנו כבר. לא, לא, ממש לא, אני לגמרי הלכתי לפי ההוראות ההתחלתיות. בכל מקרה, מי שפיתחה כן את הפדגוגיה הבלתי פורמלית ונתנה לה קווים ומאפיינים, הייתה דיאנה סילברמן קלר, זכרונה לברכה, שהיא אפיינה את ה... את הפדגוגיה הבלתי פורמלית בדימוי המקום וזמן ייחודיים ובתפיסת דעת ייחודית וביחסים ייחודיים בין יחיד, חברה והדעת. והשאלה המרכזית שאני יצאתי איתה לדרך, האם אפשר להגיד משהו על הקשר בין הפדגוגיה הבלתי פורמלית, כפי שהיא משתקפת במסגרות החינוך השונות של הבלתי פורמלי, לבין שינוי חברתי. זאת אומרת, האם אפשר להגיד שככל שתהיה יותר, תוגשם יותר הפדגוגיה הבלתי פורמלית בהתגלמותה, יכול להיווצר פוטנציאל יותר גדול לשינוי חברתי עמוק. יש חוקרים שטוענים בדיוק ההפך, שככל שבעצם הם קושרים בין החינוך הבלתי פורמלי והפדגוגיה שלו לבין שמירה על הקיים ושלילת היכולת לצאת כנגדו. אולי זה בגלל, זאת אומרת, הם טוענים שזה גם בין היתר בגלל העוצמות שיש לפדגוגיה הבלתי פורמלית ובגלל ההשפעות שיש לה על המתחנכים, ההשפעות העמוקות שיש לה על המתחנכים. אבל דווקא אני, בתור מי שגדלה בכמה תנועות נוער ובסופו של דבר גדלה בעיקר הרבה שנים בנוער עובד והלומד, הרגשתי שיש לי תשובה קצת אחרת, שלא דווקא החינוך, משהו בחינוך הבלתי פורמלי שהוא כל כך אחר מכל מה שהכרתי עד אז, יש לו התנסות מאוד מאוד, הוא מפגיש את החניכים עם התנסות מאוד מאוד ייחודית מהמקום שלי, גם כחניכה וגם כמדריכה מאוחר יותר, אז אני חוויתי משהו אחר, יותר רצון לשנות, יותר יכולת לשנות, ובעיקר יותר אמונה בחינוך ובהדרכה. אז אני הלכתי לחקור ולהכיר כמה זירות של החינוך הבלתי פורמלי. בחרתי לערוך מחקר השוואתי בין שתי פעילויות C, אחת של תנועת נוער גדולה בישראל, אני כרגע לא אחשוף את שמה, והפעילות השנייה היא של, היא בעצם של, היא חלק ממנהיגות צעירה של מינהל חברה ונוער, זאת אומרת אחת של תנועת נוער, אחת של ארגון נוער, ושניהם בעצם זה סמינרי הדרכה, סמינרי מדצי מה שנקרא, סמינרים שמכשירים חניכים בכיתה ט', בסוף כיתה ט' שלהם, מכשירים אותם ומסמיכים אותם ללכת להדריך, ילדים צעירים. הבחירה בסמינרים הייתה בחירה גם משום שחשבתי לעצמי שסמינרי הדרכה הם מעין פעילות צי של התנועה או של הארגון, זאת אומרת שאפשר ממש דרך המחשבה שלי הייתה שדרך מה שהארגון או התנועה אומרים למדריכים, איך הם מכשירים אותם, איזה ערכים הם מקנים להם, בשם מה הם הולכים, שולחים אותם להדריך ילדים צעירים, אפשר ללמוד הרבה על,
על התפיסה החינוכית שלהם. כשהשאלה שאני רציתי לדעת שוב זה כמה מחנכים את החבר'ה הצעירים לחולל שינוי חברתי, או על הציר, זאת אומרת בקצה השני של הציר נמצא כמה מחנכים אותם להשתלבות בתוך החברה הקיימת. רינת, יש לך עוד שתי דקות. אוקיי. אני, זהו, אז בגלל שבעצם אני עוד בתוך המחקר, עוד דבר אחד רציתי לשתף, זה. אתם רואים את זה טוב? אתם רואים את אני לא אעשה אנימציות עכשיו, אבל כדי, בעצם אחד הכלים שדרכם אני הייתי צריכה להגיד איך אני בוחנת, מהו חינוך לשינוי המציאות, אז אני נעזרתי בתיאוריה הביקורתית של אסכולת פרנקפורט, והוצאתי מתוכה, גזרתי מתוכה את המרכיבים האלה, שזה ביקורת המציאות, זאת אומרת בכלל תפיסה של המציאות כניתנת לשינוי ולא כגורל נתון, איזשהו אופק אוטופי, אפשרות לחרוג תודעתית ממה שקיים, לדעת שיש עוד אפשרויות, חינוך להטלת ספק ולחשיבה עצמאית, ויצירת חלופות בתוך המציאות הנתונה, בכלל שיש לי יכולת ממשית וכלים ממשיים לשנות משהו, ליצור איזושהי חלופה למשהו שאני מפריע לי, אני מבקרת אותו, אני חושבת שהוא לא צודק ולא נכון, ואני רוצה לשנות אותו. אז הממצאים הם ממש בראשית דרכם, אני כן יכולה להגיד כמה דברים, שמהרעיונות שעשיתי עם מדריכים ורכזים, כן עלה קודם כל שהם חווים את הסמינר ואת בכלל את החברות, את החניכות שלהם גם לאורך השנה, כאיזשהו קסם. הרבה נאמר על קסם ועל חוויה שאתה יכול להבין רק אם אתה חלק ממנה, ואף אחד מבחוץ לא יכול להבין אותה. שזה באמת מצליח להיות איזשהו חינוך מסוג אחר, עם דימויי זמן ומקום אחרים שמצליחים ליצור משהו אחר, חוויה אחרת, שגם קשה להסביר. משפט אחרון. אוקיי. והדבר השני זה שבאמת הם חווים חוויה מאוד מאוד טובה ששולחת אותם להפוך בעצם מחניכים למדריכים, אנשים יותר גדולים, יותר מנהיגים, יותר עצמאיים. זהו, נסיים בזה. תודה. תודה רבה. עינב? כן. אז אני רוצה להזמין את המציגה הבאה שלנו, שנהב פרץ מאוניברסיטת אריאל, את כבר קו-הוסט, תוכל לשים את המצגת. מחקרך, תפיסת המנהיגות העצמית של נערות. כן. שלום לכולם, אני שנהב פרץ, אני מורה לאזרחות ואני דוקטורנטית לחינוך באוניברסיטת אריאל. עדיין מהדהד בי איזשהו משפט שאמר סגן השרה, אנחנו רוצים לסיים את האדישות של בתי הספר כלפי העצמת כלל התלמידים. משם בדיוק אני פועלת ולי אישית זה מאוד חשוב ואתם תכף תבינו. אז טוב, אז אני מדברת על השפעתו של החינוך הפורמלי והבלתי פורמלי למנהיגות שנעשה בתוך בית הספר על פיתוח מנהיגות נערות. רק שנייה. זאת אני, לפני 30 שנה בערך, הייתי בת 15, מכיתה ת' עד י' א', הייתי מדצית בפרויקט מדריכים צעירים של עיריית פתח תקווה. את ההדרכה למדנו מאנשי אגף הנוער בעיר, אנשים טובים שהיו אמונים על החינוך הבלתי פורמלי בפתח תקווה, ושילבו כוחות ביחד עם חטיבות הביניים והתיכונים. ילדה בת 15 שמוצאת בעצמה יכולות של עמידה מול קהל צעיר, של כושר הובלה, של קבלת החלטות עבור החניכים שלה, משדרת ביטחון, אחראית, יודעת לענות על כל שאלה בלי להתבלבל, לומדת להיות מנהיגה. ההתנסות הזאת הייתה מאוד משמעותית עבורי, והיה בה כדי לתת בי ניצנים טובים של כושר מנהיגות בשירות הצבאי ובכלל בחיים. אם אנחנו סוקרים את הספרות שעוסקת במנהיגות, הרי שהיא כוללת הרבה מאוד יכולות ומיומנויות שמעידות על הקיום שלה של מנהיגות. מי מהן יותר, מי מהן פחות, מה שבטוח זה שאנחנו נשמח מאוד למצוא בקרב הנערים והנערות שלנו, עוד בתקופת בית הספר,
את מרבית התכונות פה. אז נכתב הרבה מאוד על פיתוח מנהיגות נוער, ונכתב גם לא מעט על כך שבית הספר הוא אחת מהזירות המרכזיות שבהן ניתן וצריך להקנות ערכים אנושיים, כישורי חיים ומיומנויות של הנהגה. ישנם שני מעגלים עיקריים בבית הספר שבהם נלמדת מנהיגות, בהיבט הפורמלי, כפי שאני ככה מגדירה אותו, זה השיעורים המקצועיים, אזרחות, היסטוריה, גיאוגרפיה, שבהם לומדים על דמויות היסטוריות, על איזושהי דמות שיש בפעילותה פריצת דרך כלשהי, ויש את המעגל השני, שהוא ההיבט הבלתי פורמלי בתוך בתי הספר, טיולים, ימי גיבוש, תקסים, אפילו אווירה בית ספרית, מודלים לחיקוי בתוך בית הספר, מנהל, מנהלת, מורים, צוותים, ובמסגרת המעגל הזה יש באמת שורה מאוד מאוד גדולה של פרויקטים ותוכניות שבית הספר משלב בתוכו. הנה אני מראה לכם רשימה חלקית, אני בטוחה שכולכם או רובכם מכירים את השמות של הדברים שאתם רואים כאן, מגשרים צעירים, משאצים, שגרירים צעירים, יזמים צעירים, יוניסטרים, עתיד בטוח וכולי. אנחנו נזכיר אולי חלק מהם בהמשך. מועצת תלמידים, ראיתי את זה כתוב. מועצת תלמידים הייתה שם בוודאי. באיזה מידה, אני שואלת, באיזה מידה החינוך למנהיגות בבתי הספר העל יסודיים באמת משפיע על תפיסת המנהיגות העצמית של נערות? ולמה בכלל אני מתמקדת בנערות? מה כזה, מה כל כך מיוחד בנערות? למה ההתייחסות שלנו כלפיהן בפיתוח מנהיגות צריכה להיות אחרת? אז בנות בהשוואה לבנים חשופות לתהליכי סוציאליזציה ולהפנמה של ערכים תרבותיים שגורמים להם לראות בעצמם פחות מתאימות להנהגה. הן מקבלות פחות מסרים מהסביבה על יכולותיהן להנהיג, ומסומנות פחות על ידי אחרים כמנהיגות. כשזה מצטרף ללקיחת פחות סיכונים בגיל הזה, לחשש ממצבים תחרותיים שאולי יתפסו בעיני אחרים כגבריים, לעיסוק יומיומי בדימוי גוף, למתח בין ציפיות החברה לקונפורמיות מצד אחד, לבין עצמאות אישית מהצד השני, וכמובן לגיל שבו באמת מתרחשת הפנמה אמיתית והבנה חברתית של מהם תפקידי המגדר המסורתיים, הרי שאנחנו כאנשי חינוך נהיה רגישים, כדאי שנהיה רגישים, וניתן את הדעת לדבר המיוחד הזה שנקרא עולמה של נערה. אז השאלה המתבקשת היא אם באמת הנערות האלה מאמינות בעצמם, באיזה מידה הן באמת מאמינות ביכולת שלהם להנהיג, ואם כן, איזה כלים הן מקבלות כדי באמת להגיע לכך. אז המחקר שלי הוא חלק כמובן מהדוקטורט, מדובר במחקר ראשוני, אני עוד בהמשך אגיד מה עוד אני עושה בהמשך, אבל מדובר ב-14 נערות בגילאים 13 עד 18, מ-11 בתי ספר בסך הכל, כאשר כל אחת מהן השתתפה בתוכניות, משתתפת יותר נכון בתוכניות, פעילויות, הרצאות או סדנאות בתחום המנהיגות. השיטה היא שיטת מחקר איכותנית, ערכתי רעיונות עומק עם המרואיינות שכללו את ארבעת חטיבות התוכן האלה, על עצמה, על בית הספר שלה, על מנהיגות באופן כללי ועל מנהיגות בבית הספר שלה. הממצאים כללו חמש תמות עיקריות. הממצא הראשון, קראתי לו מנהיגות מהי, זה בעצם, זה ממצא שנוגע יותר לידע, לבקיאות שלהם על מנהיגות. ניכר שהנערות מבינות מה נכלל בהגדרה של מנהיגות, הן מציינות תכונות רבות שראינו כאן ביחד מקודם כשהראיתי מהם המיומנויות של מנהיגות, אבל מה שהיה מאוד מעניין הוא שכמעט כולן הדגישו הקשבה וסובלנות כתכונה מרכזית. מנהיג צריך קודם כל להקשיב למונהגים שלו, כל הבנות דיברו על הקשבה וסובלנות למונהגים. כשאימתתי אותן עם הסוגיה של נשים מול גברי, טענו כולם באופן מוחלט שאין הבדל בין מנהיגות נשית לגברית, אין הבדל בין מנהיג למנהיגה, אבל למנות שמות של מנהיגים ומנהיגות, כאן כבר הייתה בעיה. בטוחה שלכולכם מוכרות פה הדמויות שיש לנו כאן למטה, בעיקר מדובר בגברים, אני מדברת, אני מתייחסת כרגע לגברים, דמויות פוליטיות שמנהיגות או הנהיגו את המדינה, את האומה, שמות שהם שמעו בשיעורי היסטוריה, אזרחות, שומעים כל הזמן מהתקשורת. מתוך כלל הדמויות פה, לכל אחת מהן היה קשה למנות יותר משלוש. זאת אומרת, כאן פרסתי את כל הדמויות סך הכל שמנו הבנות. מה שיותר הדיג זה כשהן היו צריכות למנות שמות של מנהיגות, מחציתן לאחר מאמץ מחשבתי רב מאוד, אמרו גולדה מאיר, והמחצית השנייה פשוט אמרו, אני יודעת שיש מנהיגות, אבל אני לא יודעת לתת לך שמות. זה היה רק מנהיגות מהארץ? לא מהארץ? מנהיגות, לא, שאלה כללית, מהארץ, מהעולם, מהשכונה, רק תתני שם של מנהיגה, היה קשה להגיד. תתני משהו, רק תני. רק תני משהו.
אחת מהם אמרה גל גדות, אם זה עוזר לך. אחת אמרה גל גדות. אבל נחמד. הממצא השני עוסק בביטחון עצמי, כמרכיב שהוא חשוב באיך עושים מנהיגות. זאת אומרת, אם הן חושבות שמנהיגות זה הקשבה וסובלנות למנהיגים, למונהגים, הרי שאיך עושים מנהיגות בעיניהם, זה קודם כל שיהיה לך ביטחון עצמי. 12 מתוך 14 מהבנות הסבירו את יכולתן להיות מנהיגות בכך שיש להן ביטחון עצמי. הן יכולות לסחוף אחריהן, יכולות לעמוד מול קהל, הן יכולות משתתפות בכיתה וכולי, אבל כששאלתי אותן על קבוצת השוות שלהן, על הנערות, הן מסתכלות עליהן בכיתה, האם להן יש ביטחון עצמי? גורף? לא. אין לנערות ביטחון עצמי, הם גילו וזיהו את הביטחון עצמי כנקודת תורפה של נערות באופן כללי, הם הצביעו על זה בעצם כחסם. הדבר הבא שמצאתי זה שרוב הנערות הביאו אכזבה מהתוכניות שבו הן משתתפות, שבהן משתתפות, חייבת לסייג את המשאצים, גם בנות שהן בעצמן משאציות וגם כאלה שיש להם חברים וחברות שהן משאצים, ממש רואים בכך כפרויקט מנהיגות מעצים ביותר, אבל לגבי כל שאר הדברים, ולצערי גם מועצת הנוער והתלמידים, אני חייבת לומר פה בצורה מאוד גלויה, הם ציינו את התרומה שהתוכניות האלה נותנות להם באופן אישי, אבל הביאו ספק באותן דרך להובלת שינוי אמיתי בחברה. כמו כן, שיעורים פורמליים שהם קיבלו בכל המקצועות שדיברנו עליהם קודם, אזרחות, היסטוריה וכולי, או שיעורי חינוך, לא תראו חותם משמעותי בהקניית מנהיגות לתלמידות. כאן ציטטתי את אחת הבנות שמתייחסת במקרה לפרויקט מגשרים צעירים, לא שיתפו פעולה, היו ציפיות מאוד גבוהות, זה לא יצא לפועל. הדבר הבא הוא... רגע, שנם, אני אומרת, יש לך עוד דקה. עוד דקה? או, אז אנחנו ממש נעוף על זה. הממצא הרביעי היה היעדר מודלים של הנהגה, המורות והמורים נתפסים או כחברים או כנותנים יופי של חומר ללמוד לקראת מבחן, לא מצאתי שום דבר שמדבר על יכולות הנהגה שאפשר ללמוד ממנה, איזה שהן דמויות לחיקוי, חוץ מפרויקט נחשון, שהוא פרויקט של הנהגה, שאני לא אבזבז עליו כרגע את הזמן, פרויקט אחד, כל השאר לא. והדבר האחרון שמצאתי, זה ששאלתי אותם, האם בית הספר צריך להיות המקום שבו אנחנו צריכים ללמוד מנהיגות? רובן, 12 מתוך 14 בנות אמרו, כן, בהחלט, אבל הצוות לא מיומן, אבל המורים נטולי קריזמה, יש חוסר שיתוף פעולה מצד התלמידים, שתי הבנות שאמרו שלא, הן בנות עם איזשהו רקע קצת יותר בעייתי, ולכן אני לא אתמקד בהם, אבל הרוב באמת מצביעות על צורך משמעותי לקבל כלים, להתמודד עם אתגרים גם בתקופת הנערות וגם לאחר מכן, שיש בהם מרכיבים של הנהגה, בית הספר נתפס כמקום אידיאלי לעשות את זה, כדאי לשלב תוכניות חיצוניות, לשלב את החינוך הבלתי פורמלי ולעשות עבודה יותר רצינית בתוך בית הספר עם הצוות עצמו. תמונה מלאה יותר שעליה אני עובדת עכשיו, שילוב נתונים מהממלכתי דתי, מאמר לקראת סיום, ממצאים מפתיעים ביותר וממצאים כמותיים גם בקנה. זהו, תודה רבה. תודה רבה רבה שנהב. אני רוצה לעבור במהירות ליונתן, כדי שיהיה לנו גם זמן לשאלות ולדיון. יונתן, הבמה שלך. קודם כל אני רוצה להגיד תודה על ההכרה שהכרתם במחקר שלי, וזה דבר מאוד מאוד משמח. אני אגיד לכולם ששומעים בעיקר, אני לא הולך לעלות מצגת, כדי שזה לדעתי יותר קל לראות את האנשים וכולי, אז אני לא הולך לעלות מצגת. המחקר שהגשתי פה, הוא עוסק בנוכחות מרכיבי הקוד הבלתי פורמלי, במה שאני קורא לו שנת רווח ישראלית, אני אסביר עוד רגע מה זה, אבל אני לא אסביר עכשיו את מרכיבי הקוד הבלתי פורמלי וכמה הם נוכחים. א', כי אין לי זמן להסביר את המרכיבים, וב', כי לא העברתי את השאלונים שלי עדיין, ולכן אני לא יודע להגיד כמה הם נוכחים. אני אגיד כן משהו כללי על הבלתי פורמלי שהנחה אותי, שמנחה אותי בתהליך העבודה. אני תופס את בלתי פורמלי לא כאחוד עם נוער. בלתי פורמלי מתרחש בנוער וזו זירת מחקר מרכזית, אבל כשפותחים non-formal education במאגרי מידע אקדמיים, אתה מוצא פתאום מאמרים על הכשרה מקצועית בלתי פורמלית בהודו, ועל קבוצות זקנים במקומות שונים בעולם, ואני חושב שהמושג הוא טוב ברוחב שלו, צריך לתפוס אותו כמושג מאוד מאוד רחב, שמכיל המון המון דברים בתוכו, אבל יהיה צריך גם לתת סימנים בתוך הדבר הזה. ואחת המטרות שאני נכנסתי איתם למחקר הזה, זה לנסות ולפתח איזשהו מודל, שהוא בהתבסס על מודל של הדס גרונר, כתבה בדוקטורט שלה, שהוא יוכל להיות מודל שאפשר לגשת איתו גם לבלתי פורמלי בנוער כפי שאני ניגש,
וגם לבלתי פורמלי במבוגרים, ואולי גם יש עוד בלתי פורמליים, זאת אומרת, אני לא יודע איך, העולם הוא מאוד גדול ומגוון, ובגדול יש פה עניין שבכל מקום בעולם, העניין הזה של בלתי פורמלי הוא מאוד שונה, וכאילו מתבסס על, על השפה שרובן כהנה פיתח לפני שנים של מרכיבי הקוד, לנסות ולראות איך הדבר הזה מתאפשר, מופיע במקומות שונים. עכשיו, שנת הרווח, שהיא בעצם המושא המחקר שלי. אז קודם כל אני אגיד, אני לוקח תופעות ישראליות, שלוש תופעות ישראליות שהן ישראליות, שזו שנת שירות, מכינה קדם צבאית, והשנה הראשונה במסלול הנחל, שהן תופעות ישראליות של בני נוער, בין הלימודים לצבא עושים שנה התנדבותית, ואני מכניס אותה במובנים מסוימים לקונטקסט של התופעה העולמית שנקראת gap year. או שנת רווח, ואני רוצה להגיד כמה מילים על מה זה שנת רווח בעולם, כדי להסביר את הדבר. אז שנת רווח זה דבר ראשון תופעה חדשה, היא הרבה יותר חדשה מנחל או משנת שירות, והיא גם יותר חדשה ממכינה במובנים הרחבים, בגדול מסוף שנות ה-90 וביתר סט משנות ה-2000, נוער בעיקר במערב, בעיקר מרקע עמית, אני אגיד גם יותר נשים מגברים, הם בסוף כיתה י"ב ולפני הכניסה ללימודים האקדמיים, וכל המחקר בתחום, והוא מחקר ענף בשנים האחרונות, עוסק בכאלה שממשיכים לאקדמיה, ולא בכאלה שמסיימים בסוף 12 שנות לימוד את התהליך שלהם. הם לוקחים שנה הפסקה, עכשיו המחקר בתחום עוסק או בעצם זה שלוקחים שנה הפסקה, או באנשים שעושים בשנה הזאת טיול משמעותי ארוך למדינת עולם שלישי, או באנשים שעושים תקופת התנדבות משמעותית, בתוך התקופה, זאת אומרת שנת התנדבות, כשהרבה מאוד מהמחקר הוא משלב את שלושתם, ועוסק באנשים שכאילו לקחו את השנה הזאת, טסו למדינת עולם שלישי, ועשו פרק זמן של כשלושה חודשים של התנדבות במדינת עולם שלישי. ובגדול מה שאני מצאתי, אני אגיד רגע על תחום המחקר, כן? אני מצאתי במאגרים אקדמיים 400 מחקרים מה-20 שנה האחרונות שפורסמו בכתבי עת אקדמיים שעוסקים בתופעה של gap year, של שנת רווח, ואף אחד מהם לא התנדבותית, ואף אחד מהם לא עסק במה קורה לאנשים שאיתם הם מתנדבים, אלא כל המחקר עוסק רק במה שקורה למתנדבים בתקופה הזאת. עכשיו, להבנתי, זה חלק מתפיסה שהיא מתיישבת גם עם האוכלוסייה שהיא הולכת, שהיא אוכלוסייה עמידה, ועם עם, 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 עם איזשהו אתוס שקיים בתוך המקום הזה, שזה בעצם פעילות, ככה מממשים את אזרחות העולם שלהם, אנשים שמזהים, בני נוער, שמזהים את עצמם כאזרחי העולם, אבל הם בגישה הם יותר רפובליקנית של, לא מבחינת עמדות פוליטיות. אלא מבחינת תפיסת המעורבות האזרחית שלהם, שהם רואים באזרחות שלהם כמתבטאת על ידי פעולות שהם עושים, וזה מתיישב פה עם הרבה מאפיינים של אני בעל הפריבילגיה, האדם הלבן, שמגיע אל העולם השלישי, למרות שאין לי ידע מקצועי ואין לי הכשרה ואין לי ניסיון, ואני בפעולתי אני מסייע לאותם האנשים שגורלם לא שפר עליהם. וזה מאוד מנוסח בכלים של מזל, והרבה פחות בכלים פוליטיים, זאת אומרת, המסגרות לא שאגב, רובן מופעלות בעולם על ידי גורמים פרטיים, לא מדברות דרך מונחים פוליטיים של שינוי פוליטי, אלא מדברות דרך החוויה האישית, וזה הרבה מופעל על ידי גופים פרטיים. עכשיו, בהתבוננות על ישראל, בישראל התמונה היא שונה. היא שונה גם כי המסלולים הם ותיקים יותר מבעולם, וגם כי יש להם קשר למערכת של תנועות הנוער שמזינות את הדברים האלה. זאת אומרת, אני אגיד, מכל מיני מחקרים ראשוניים שעלו, ואין נתונים מבוססים עדיין על העניין הזה, אנחנו רואים שגם מכינה ושנת שירות שהם לא בדיוק תמיד תוצאה של תנועת נוער, יש בהם נוכחות עודפת ביחס לחלקם באוכלוסייה של בוגרי תנועות נוער, אז כאילו בארץ יש שונות, וגם בארץ האתוס הוא לא אתוס של אזרחות העולם, אלא זה הרבה יותר מתקשר לרעיון של אזרחות ישראלית. זאת אומרת, מה שהם עושים פה זה את האזרחות המקומית שלהם, ולכן גם הפערים שהם נתקלים בהם הם פערים קטנים יותר מהפערים בשנת הרווח, למרות שלפעמים עולה טרמינולוגיה מאוד דומה של
חסרי המזל, ואני דואג לחסרי המזל וכל מיני דברים כאלה. אני אגיד שמדובר בשלוש מסגרות שונות, שהן שונות אחת מהשנייה מאוד, אבל אני לא אכנס כאן לשונות, אבל שכולן עוסקות בעצם בפיתוח איזושהי הנהגה לחברה הישראלית. בין אם הנהגה שהיא הנהגה מעורבת, כאילו בתוך, זאת אומרת, לפתח אליטה, הם הרבה אומרים את זה, אליט משרתת, כל מיני מושגים כאלה, לפתח מנהיגות שהיא מנהיגות בתוך הסדר הקיים, לבין לנסות ולפתח מנהיגות שהיא מנהיגות אנטגוניסטית לסדר הקיים, שזה דבר שהוא חלק מתוך הסיפור, וביחס לזה שהם מנסים לפתח מנהיגות, יש פה משהו מעניין, ושדיברנו על זה שבלתי פורמלי, אמור לקדם שוויון וכל מיני דברים כאלה, שבעיקר אוכלוסיות חזקות יוצאות אל תוך הדבר הזה. עכשיו, אחרי ששמעתי את דברי סגן השרה, אני רוצה רק להגיד, הדבר הכי גרוע שיקרה זה שהמדינה תשתלט על זה, ותקצה בחוק את הדברים, ותסדיר ותגיד, בסדר, אם אנחנו רוצים שוויון, אז בואו המדינה תבחר בכליה מה עושים ועם מי עושים וכולי. זאת אומרת, אני לא אומר, לא הולך לשם, אבל אני אומר, יש פה איזו מורכבות, שאנחנו, יש פה מסלולים שהם מסלולים עם יוקרה, ושמפתחים מנהיגות, אבל שהם לא, והם מסלולי פעילות, הם דרך של אנשים לפעול בתוך החברה הישראלית ולממש את את האזרחות שלהם פה, והם בצורה בלתי פרופורציונלית, הם מיוצגים על ידי אוכלוסיות מסוימות שהן חזקות יותר, אגב זה גם לא זהה בין שלושת המסלולים, אבל זה כבר לפעם אחרת ובארוך יותר. זהו, אמרת 8 דקות, עשיתי 8:30. קשיר, אני חושבת שאתה, תמיד אני אזמין אותך, אתה עומד בזמנים, אני אפילו לא הספקתי להגיד שנשארו עוד 2 דקות, זה ממש עמאים. טוב, אז תודה רבה. אני ממש שמחה שנשאר לנו 10 דקות לשמוע את חוות הדעת של הקהל, של המשתתפים, שאלות, מחשבות. ראינו כאן באמת מחקרים שונים, אבל כולם בסופו של דבר מדברים על אותו הדבר, מדברים על המעורבות של הנוער בכל מיני גישות ובכל מיני מקומות. אני רוצה לפתוח כרגע את הדיון ולאפשר, לאפשר. אני יודעת שעומר גם רוצה לשאול שאלה, אבל מי שרוצה, שרק יגיד. אולי אני אתחיל רק בגלל שאני עוד רגע צריך לצאת, אני גם בדיוק עולה לרכב, אני אגע. אני אגיד לשנב על המחקר שלך, על מנהיגות בבית ספר. אני חושב שבסוף היום יש המון שיטות ויש המון דברים שאפשר לשלב את התלמידים בתוך קבלת ההחלטות שקורית בבית הספר. נכון, נכון, בין אם זה עכשיו בבניית מערכת השעות או אפילו לוח המבחנים או בניית הטיול השנתי ודברים כאלה. שאלה אחת חושבת שגורמים למנהלים או אפילו למחנכים להבין את החשיבות הזאת של התלמידים בתוך הדברים האלה. אני חושבת שמחנכים ומורים שעוברים, אתם יודעים, כל מיני השתלמויות וכל מיני דברים, דברים שלפעמים לא קשורים כל כך ומורים לא מתחברים לזה, אני חושבת שאנחנו צריכים למקד מאוד מאוד את ההכשרה של המורים בתחומים האלה, להסביר להם איך לתת את הכוח, איך לשחרר ולתת הכוח לתלמידים. היום המציאות היא שתלמידים מחליטים אך ורק מה יהיה הצלצול שיושמע, מהי המנגינה שתושמע בצלצול, ובגלל זה מאבדים אמון בתוכניות הנהגה, בצפיות. לפעמים גם על מסיבות פורים יש להם משהו. גם ממש בקטנה, הם נותנים להם באמת לעשות המון. אני יכולה להמשיך את השאלה של עומר. כן, רגע, אבל עומר, אתה סיימת או שאתה רוצה להגיד משהו נוסף? כי אני יודעת שאתה... אני, האמת שאני סיימתי, אני מאמין שיש לכם עוד הרבה שאלות, ואולי זה עדיף, אני גם דיברתי בהתחלה, אז קודם כל זה היה מקסים מאוד, ותודה לכל מי שהשתתף, ושוב, תשמרו על המקום של הנוער בקבלת ההחלטות, זה חשוב מאוד. עומר, ממש תודה שאתה הצטרפת, זה לא מובן מאליו, אז אני משחררת אותך כאן, שתוכל להמשיך דברים חשובים יותר מאיתנו. באמת תודה רבה, ואני מעריכה את העבודה, באמת.
להתראות, תודה רבה. תומר. ולריה, אני ארצה לשמוע אותך. אני רוצה להמשיך את הסוגיה שעומר העלה ולהתחבר למחקר של אחשנאב, שהוא, יש לו ראייה מגדרית, כי את עוסקת בנערות. כן. השאלה שאת דיברת המון על הנערות ועל הביטחון העצמי, ואני רוצה לשאול עד כמה המערכת, כמו שהוא אמר, המורים, המנהלים, הם מוכנים להקשיב לנערות. זאת אומרת, עד כמה, זה לא רק מהכיוון של נערות יכולות, אלא עד כמה הקול של אישה, מנהיגה, שלוקחת, עד כמה את רואה את זה במקום של המערכת, כי את יכולה לדבר כשמישהו מקשיב לך, וכשאת מרגישה שלא מקשיבים לך, אז את מוצאת מקומות אחרים. שאלה נהדרת, ובמחקר העתידי שלי אני מתכוונת גם לחקור את צוותי ההוראה, איך הם רואים את זה ולהבין מהם. אני כרגע יכולה להגיד לך את מהפרספקטיבה שלי כמישהי שנמצאת בתוך המערכת וחיה את זה ביום יום כמורה. מורים אין להם מה שנקרא חינוך מודע מגדר, אין להם את הראייה הזאת בכלל. אני חושבת שיש מין קהות כזאת של כולם תלמידים פשוט. וגם כשזה ממש צועק לשמיים, אני בכיתות שלי כמובן, אני מודעת מאוד, אבל כשזה צועק לשמיים, שהיחידים שמשתתפים אצלך בכיתה הם בנים, וגם אם בת אומרת איזה משהו, כולם עליה ופשוט משתיקים אותה, ואז היא מתכנסת בתוך עצמה והיא לומדת שפשוט עדיף שהיא לא תדבר, זה משהו שהוא פשוט, זה לא עושים את זה בכוונה, אבל אין מודעות באמת של המורים כרגע, לצערי, אין מודעות לכך, שבמו ידיהם הם חלק ממערכת שאנחנו בחיים לא נצא ממנה אם לא כולנו נשתתף בלצאת ממנה. זה מה שאני חושבת. טוב, גם לי יש הרבה מה לשאול, אבל הנה זה יופי, אני מתאפקת. מי עוד רוצה לומר, לשאול, להגיב? חשוב, רק רציתי לשאול, אולי אני פספסתי, לגבי הנאמני קורונה, איך הם הגיעו להיות נאמני קורונה? מתוך בית הספר משכו אותם? או שהם באו מעצמם? למדע? הם בכלל מתנדבים במדע לפני כן? כן, כן, גם וגם, לא. יש חלק מתוך מתנדבי מדע, וחלק לא מבוטל מתוך הבתי ספר, וחלק הגיעו דרך האינטרנט. אנחנו פרסמנו באינטרנט, סופו של דבר באמת היו 30,000 נאמני קורונה. זה לא רק היו התלמידים שנבחנו כאן, אבל... כן, הם הגיעו דרך האינטרנט, דרך בתי הספר ומתוך נוער מעלה. הבנתי, תודה. אני אשמח לשאול את אלי. מעניין מאוד לדעת על הפעילות שלכם עכשיו באוקראינה, איך פועלים עכשיו, מה קרה עם התוצאות של המחקר, מה הסתמתם, איך אתם משתמשים בו עכשיו, איך הנוער מעורב עכשיו במה שקורה באוקראינה, אם מעורב, איזה עוד מקומות נאמני קורונה הלכו. כן, אז קודם כל השאלה היא שאלה מצוינת, אנחנו לא משתמשים בהם באוקראינה, אי אפשר, אין שום אפשרות, אבל אנחנו בהחלט כן עושים דברים נוספים וגם נערכים לדברים אחרים. כלומר, אנחנו כן מכינים את הנוער עכשיו לתקופת הסלמה, אין שום אותו קשיש שבתקופת הקורונה היה סגור בבית, הוא יהיה גם סגור כנראה במלחמה הבאה, הוא גם יצטרך לרדת למקלט, הוא לא יודע איך לעשות את זה, והמתנדב נוער שגר באותו בניין יכול לעזור לו. אנחנו מכינים אותם גם לנושא של בריאות, בעצם למה לא לעשות נאמני בריאות באותה מתכונת, וראינו את התוצאות, ראינו שהם נתפסים כשומרי סף מצד אחד, ואפילו משנים מציאות מן הצד הרבה יותר, כן, מהצד השני, אז בהחלט גם לנושא של נאמני בריאות, ובהחלט אנחנו הולכים לכיוון הזה, אנחנו מתחילים כבר בכיתות ח' בחופש הגדול הזה, לעשות קורסים יהודיים, ואנחנו נמשיך עם זה גם בעתיד, כמובן שלקחנו את החלק הזה שאפשר להדריך אותם וירטואלית, להיעזר בזום, ואז להביא אותם אלינו להדרכות מתקדמות יותר, ולהתנסויות ולסימולציות. אוקיי, תודה. שאלות, הנה יש שאלה ליובל כתב בצ'אט, וכן, הצבעת מאוד יפה, אז כן, ואני אקריא תכף את השאלה של יובל מהצ'אט. כן, אני אתייחס, קודם כל תודה על המושב היפה, אני אתייחס לשתי השאלות, לשני ההצגות האחרונות, היה מאוד מעניין מבחינתי לשמוע איך הם מנסים להכניס פנימה את המחקר הביקורתי,
אני חושב שיש מתח מאוד גדול בחקר של החינוך הבלתי פורמלי בארץ, בין השאר כיוון שהחוקרים בעצמם, אחוזים בתוך, גם בתוך עולם המעשה, וזה עולם מעשה שאנחנו לא רוצים לפגוע בו, וקשה לנו להתייחס אליו בצורה ביקורתית. אני, יונתן, למשל, לא בטוח עד הסוף שזה אלה שני דברים כל כך שונים, העולם הישראלי והעולם שתיארת בחוץ. קצת הזכרת לי את תולדות השיח על הגירה ועלייה, ההבחנות האלה, האחד משמעיות האלה. אני חושב שהתיאור, שאם תצליח לקחת את התיאור המאוד ביקורתי וחזק שלך, ותוכל לשאול מה ממנו אנחנו כן לומדים על החלק מהמסגרות האלה בארץ, נקבל אולי מבט ביקורתי שחסר לנו, והאתגר כאן הוא איך לעשות מחקר שהוא גם מחקר ש... נותן חשיבות למשמעות ושלא זורק את הדברים בעודף ביקורת, אבל שלא מפחד לומר ביקורת, לא מפחד למשל לומר מה המחיר שמשלם החינוך הבלתי פורמלי הישראלי, למשל, כאשר הוא אחוז לחלוטין בתוך טווח ציוני, כשמועצת תנועות הנוער כוללת בתוכה חלק מהאזרחים, אבל לא כוללת חלק אחר של האזרחים, והשאלה כרגע היא לא רק האם זה נכון או לא נכון, אולי זה כן נכון, אבל מה המחירים שמשלמים על הדברים האלה, מה המחירים, מה המשמעות של המערכים האלה, של המכינות ושל השנות שירות בתוך כלל המערך הכללי של התפתחות צעירים בישראל. כל הדברים האלה צריכים מבט ביקורתי שהוא קצת מסוגל לשלוף את עצמו ולהוציא את עצמו החוצה מתוך השיח שלנו, וזה דבר קשה מאוד. אני כן הרגשתי שלפחות בסקירות של הדברים בשתי ההרצאות האחרונות, היו התפלות של זה, ואני מאוד מודה לכם על זה. אני רק אגיד שלא הבאתי את המסגרת הבינלאומית בשביל להגיד זה שונה לחלוטין, אלא להגיד יש דמיון ויש שוני, פשוט סד הזמנים הוא מאוד מוגבל, ואני מסכים עם העניין שיש צורך בביקורת. אני פשוט עוד רגע צריכה לסגור את המושב. אני רוצה להתייחס לשאלה מאוד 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 חשובה, יובל, שכתבת בצ'אט. אני מפנה את כולכם להסתכל מה שהוא כתב, אני אקריא. האם באמת כל החוקרות והחוקרים מדברים על אותו הדבר? כלומר, מה מבחין בין פעולות מנהיגות הנוער השונות? האם העניין הוא עצם זה שיהיו פעילים? אני לוקחת לעצמי את ראשית הדיבור כאן, אני מתנצלת, כי אני גם רוצה להשחיל מילה וגם אני רוצה לסיים. אני רוצה להזכיר שאכן, אכן, יש הבדל. אני אומרת את זה מהמקום המחקרי שלי ומהידע שלי, אפשר כמובן לחלוק על זה, אפשר ללכת מכות אחרי זה במסדרון. יש הבדל בין מעורבות נוער למעורבות נוער. יש הבדל בין פעולה לפעולה, בין העצמאות שהנוער מקבל, לבין אולי טוקניזם שהנוער לוקח בו חלק. ברור לי שיש דרכים שונות להסתכל על המעורבות הזאת. אני ממליצה ומפנה לבחון את סולם ההשתתפות של הארט, שהיום מירי ואני חמות עליו ובוחנות אותו מכל זווית, שמציג שמונה מדרגות להתקדמות של השתתפות של בני נוער, מתהליך שבו הם רק אישות בפעילות, לתהליך שבו הם יוצרים את הפעילות בלי מבוגרים, אין מבוגרים. אולי אם הם רוצים, הם מזמינים את המבוגרים להשתתף כקישוט. אני חושבת שזה מאוד יפה להגיע לשלב הזה. אבל אני מסכימה איתך, זה בעצם השיח. לא לבוא ולומר, אוי, מעורבות נוער. לא, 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 לא. יש מעורבות, יש מעורבות ויש מעורבות. אני מצטערת שאני כזה חטפתי את התשובה ואני גם סוגרת. אז אם יש מישהו שרוצה עוד לומר משהו אחרון, אני אשמח מאוד לשמוע. ואני רוצה לסגור את המושב כדי לאפשר לנו לחזור לחדר הראשי. יש לי רק הערה אחת, שאלה, מה שהצגת על חוסן מאוד מאוד מעניין, וזו אצלי שאלה לגבי יישובים קהילתיים, ובעצם להשוות אותם לערים רגילות, בעצם במידת החוסן למשל שהייתה בתקופת הקורונה, אז רק להגיד שזה פתח איזשהו צוהר, לתחום הזה שהוא מרתק בעיניי. אז תודה.
הוא אכן מרתק, ואני מאוד מקווה שאני אסיים את כל ניתוח הממצאים, שאני אוכל גם לראות הבדל בין היישובים השונים, כי גם זה נכנס כאיזשהו מימד דמוגרפי. אני מאוד מקווה, אני לא יודעת. כלומר, מועצת תלמידים שהיא ביישוב קהילתי, לעומת שמופיינת רגילה ללא... כן, אני ממש מקווה. למרות שאנחנו יודעים שיש שכונות שהן קהילתיות בתוך עיר, ואיך אנחנו מודדים את זה. אלה שאלות ממש מרתקות, מעניינות, ואני אשמח לקרוא על זה יותר. תודה רבה. טוב, הנה, תראו, אני מסיימת, באמת שאני מסיימת. אני רוצה לומר, תודה רבה למציגים, למשתתפים, לקהל, אם אתם כאן ועדיין שרדתם, אז אני שמחה. מאוד שמחתי להנחות את המושב הזה. הנושא בעיניי חשוב ומרתק. אני מקווה למעורבות אזרחית של כולנו, אני מקווה להשתתפות שלנו ושל הנוער, שהיא אמיתית, במדרג הגבוה ביותר של הרפ, ואני מאחלת לכולנו המשך כנס מעניין.